מדי שבוע ישראל מייצרת קטעי וידאו מזעזעים המתעדים את היחס הנוראי שלנו לפלסטינים. יש רק מישהו אחד שמסוגל להתמודד עם התמונות האלה ולרכך אותם לעיני אומות העולם המזועזעות. קבלו את המסביר הלאומי שלנו, יניב פולישוק. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. היום אני רוצה להקדיש את הפינה לגדר ההפרדה. ספיישל גדר ההפרדה. לאחרונה הוצפנו בטענות מכם אומות העולם המגוננות שלי על כך שאנחנו מפרידים בינינו לבין הפלסטינים עם גדר כוחנית. תראו, כשילדים הולכים מכות חייב לבוא מישהו בוגר ולהפריד. בגלל שאף אחת מכן, אומות העולם, לא עושה את זה, החלטנו אנחנו להפריד. אנחנו אומנם מדינה קטנה וצעירה, רק בת 60, אבל אנחנו מאוד בוגרים לגילנו. כנראה שזה קשור לדברים שעברנו. כן, זה לא קל מה שהיה שם. תלונות רבות הגיעו כי הגדר מחלקת את המדינה בצורה שערורייתית, לא הוגנת, מה שנכון, אבל אין לנו ברירה. כל הדברים האלו הובילו למרמור מצד הערבים. ברברים. זה מעין מצב שהפכת לאדם שצריך לקבל כל יום אישור ורשות בשביל להיכנס לבית שלו. על מה אני אוותר? על אדמה שאני חי עליה? אחר כך איפה אני אהיה? הוא מתבאס מזה. בסדר, שיקח את זה בסבבה, תשתה הרבה מים קרים. מים קרים! כל הקרה! מה קרה? זה אוגוסט, חם! טוב, חבר'ה, גבולות 67 לא עבדו. בואו נודה. חשבנו לקחת אחריות ולהתוות גבול. איך שיוצא. אקראי. ולראות איך זה עובד. אי אפשר לעשות את המדינה הזאת לשניים, זה לא עובד. המדינה זה כמו מצה. אתם ניסיתם פעם לקחת מצה, לעשות את הבול באמצע? אי אפשר! זה לא עובד! تجولوا أخذوا الزيتون وبجرفوا هناك وحشرونا زي النسوان في الدور. אוי, הערבים האלה, אי אפשר איתם, אי אפשר בלעדיהם. ובסך הכל, מה אנחנו רוצים? לחיות את החלום האמריקאי. 3 ילדים, 2 כלבים, וגדר. ארוכה, בגבוהה, ברחבה, בלבנה. בנוסף, אני חייב לציין את היתרונות הגדולים שהגדר מעניקה לכם, העולם. שינוי הגדר יעלה 50 מיליון שקל. החובבנות והחמדנות שלכם עלו לנו מאות מיליונים, שלא פחות מ700 מיליון שקלים. כסף כולם הרוויחו מהעניין הזה. הגדר מאוד יקרה, אבל היא מספקת הרבה עבודה. ולמי? למי? אם לא לכם, עובדי אומות העולם, או בשפה העממית, עובדים זרים. הרומניה, מבסוטים, אה? הרי מי בונה את הגדר? מי? אנחנו? עובדים זרים. כי מה לנו לבניין? ולאן הולך כל הכסף? אליכם, אומות העולם. כל מטר של הגדר זה איזה קערת ממליגה אם אתם מרומניה, או איזה אורז עם שרצים אם אתם לא יודע מאיפה אתם. אנחנו פשוט אוהבים אתכם יותר מהם. אפשר שלא לאהוב אתכם, אומות העולם. תסתכלו על עצמכם, אתם כאלה מהממים, חמודים. ונעבור לסיפור אישי וכואב. הבחור שייכנס אלינו עכשיו עבר חוויה טראומטית מעין כמותה. קבלו בהבנה והפרדה את אבי כהן. אבי, הרם ראש, מה קרה? בוא ספר לכולם, מי עשה לך את זה? הערסים. ואם לא הייתה גדר הפרדה, אבי, מי היה עושה לך את זה אז? הערבים. אכן, הערבים! תודה רבה, אבי כהן. ונסיים בקליפ של פלסטינים שמנסים לפרוץ את הגדר ולעשות פיגועים בישראל. חרות. הם חיות. הם פשוט חיות! חיות! יעקב, אליך.